שלום, אני טוב, רעות, שגרה בקופנגן, תאילנד. אמ, אנחנו נראיין היום את מיטל מוסקוביץ', שנמצאת בסופיה, נעים מאוד. בולגריה. אצלי זה בוקר טוב, דרך אגב. ומה אצלך? אצלי השעה כבר שעת צהריים, כן, 5 שעות כבר אחרי בחצי היום. לגמרי. לפני שאני אציג אותך, מיטל, אמ, ולפני שאת תציגי את עצמך, אני רוצה לשתף שאת מיטל אני מכירה, הכירו בינינו הבנים הבכורים שלנו, לגמרי. לפני קצת יותר מעשור, כשהם היו בני 5, וככה נרקמה לחברות, ואני עדה על העשור האחרון בחייך, שהייתה בו כל כך הרבה עשייה, ובמגוון צבעי הקשת אפשר להגיד. מרתקת ביותר, ובאמת זאת אחת הסיבות בחרתי בך, כי יש לך הרבה פלטפורמות מעניינות, ואני אשמח שנשמיע אותן כאן, וגם אחת שקשורה לרילוקיישן. אז בואי תציגי לנו את לגמרי. עצמך קודם. אז נעים מאוד, אני מיטל מוסקוביץ', בת 46, אימא של יאלי, בן 15 כבר הצגת אותו, שהוא באמת חבר של תמיר, בנך הבכור, וליבי, בת הספונים, שהיא עוד מעט בת 11, ככה שאפשר להגיד ששניהם ככה בגיל ההתבגרות. אני בעיקרון בעשור האחרון שלי, דיברת, כאילו אמרת, זה בעצם הרגע שהכין אותי לרגע הזה, אני חושבת. כל האכזבות וההצלחות והכישלונות, אני חושבת שהייתי בסוג של איזה סיר לחץ מטורף בארץ, להספיק קריירה ולהוכיח שאני טובה ואני יכולה לנהל אנשים ולהיות גם אימא טובה, וזה באמת להספיק הכל במרוץ הזמן, וגם להיות בבתי ספר וגם להתנדב וגם, זאת אומרת הרגשתי שאני ככה איפשהו על אוטומט עם כל העשייה הזאת, אבל העשייה היא כלפי חוץ, היא לא באמת בפנים. בפנים הרגשתי שם איזושהי להספיק, כל הזמן לחץ, כל הזמן שמצפים ציפיות ממני. אני חושבת שזה הדבר שמצפים שאני אהיה אימא ושאני קרייריסטית ושאני אהיה חברה ואני אהיה בת ואני אהיה אחות, זאת אומרת כל כך הרבה דברים שבעצם התרכזו לאיזשהו רגע אחד של, אני חושבת שהוא התקף חרדה. זה הרגע הזה שבו הבנתי שאני כביכול הגעתי למה שרציתי, לקריירה שלי, לחברה משלי בתחום הפרסום והשיווק, ועל פניו אני בסדר, הכל בסדר, כאילו, אבל משהו שם באיזשהו רגע מזוקק ברכב עם התקף חרדה מאוד מאוד היסטרי. אני מתקשרת לבעלי ואני אומרת לו, תקשיב, כאילו, אני הולכת למות, כאילו, אני לא יודעת, כאילו, וואו. זה נגמר, כאילו, כזה, זה הייתה ההרגשה. ומאותו רגע זה פשוט כאילו התגלגל לאיזשהו מקום כזה שבעלי קיבל עליי באמת הצעה לרילוקיישן. מבחינתי זה היה איזושהי כאילו שמישהו בא והציל אותי, הוא אמר לי הנה זה הזמן שלך להתנתק רגע, לעשות את החשיבה, לעשות את כל הדברים, ואני דחפתי לרילוקיישן הזה. הוא כזה, הוא ערער כזה, מה, לא, אני יכול להיות על הקו, זה לא חייבים לעבור, אבל אני ראיתי פה הזדמנות גם לילדים, גם לנו כמשפחה, שקצת זמן איכות ולהיות באמת בחיבור הזה ולא כל אחד בענייניו, וגם זמן בשביל עצמי. אני חושבת שזה היה מה שהכי קרץ לי בכל העניין הזה, כאילו זה לא ידעתי מה זה לעצור, מה זה רגע לחשוב, מה זה לקרוא ספר, מה זה רגע להיות בבית, לקבל את הילדים מהבית ספר, וזה לא דבר שהיה קיים לי בארץ. ואני חושבת שהרגע הזה באמת הכין אותי למה שאני הולכת לעבור כאן. אבל אז באה הקורונה, והקורונה טרפה לנו קצת את כל נכון. הקלפים האלה, וקצת נכון. נתנה לנו להרגיש רילוקיישן בתוך בית שלנו ככה בגן כן. יבנה, ושם בעצם התחלנו את החיבור שלנו כמשפחה, תחת אילוצי סגר וכאלה. ואני חייבת להגיד שאנחנו מאוד נהנינו, זאת אומרת היה לנו כיף, גילינו אחד את השנייה, גילינו את העבודה מרחוק, גיליתי שאני לא חייבת להתרוצץ בכבישים בשביל לעשות פגישות, בשביל ללמוד, בשביל שבאמת זמן קצת לבשל, זמן קצת להיות עם אמא ביחד. ואני חייבת גם להגיד שברגע שכולם חזרו, משהו בי כזה התחיל, למה חוזרים, אני רוצה עוד מהדבר הזה,
וכאילו לא צריך לחזור לשגרה, למה? כאילו פתאום זה חוזר לעבודה וזה חוזר לעשייה שלו, ואני אומרת כאילו כל כך לגמרי. רציתי להמשיך את זה. ואז באמת חיכינו שהקורונה קצת תירגע. במהלך הקורונה גם נסענו קצת לפה כדי לחקור, אני חושבת שעבודת הכנה הייתה פה סופר חשובה גם לילדים. היינו פה כחודשיים, משהו כזה, בזמן הזה הסגר בארץ. זה היה הסדר כזה שבעלי עובד ואנחנו מטיילים, ובמהלך הסופי שבוע אנחנו בעצם מבלים ביחד ומטיילים. אני חושבת שחקרנו את כל בולגריה ושם בעצם התאהבנו בקסם, בטבע, במה שיש לה להציע, בפשטות. אני חושבת שזה היה הדבר כן. שהכי קרץ לי. זה לא לחיות בעיר בירה כמו לונדון או פריז או רומא, זה נראה לי מקום שהוא קצת שנות ה-80 מבחינתנו, קצת אחורה, מתקדם לאט לאט בצעדי ענק, אבל זה מקום שמרגיש שאתה יכול נכון. להתנתק מסיר יפה, הלחץ. אז מבמות של אסטרטגיה שיווקית וניהול תוכן של הרבה משרדים ועסקים, נכנס לנהל את התוכן בתוך הבית שלך, לגמרי. ומשם צמחה הרבה עשייה שקשורה בבני נוער. אני הייתי עדה קצת ככה למה שעשית בגן יבנה, ולקחת את זה הלאה למקום שבדרך כלל כשאנחנו עוברים עם הבעל והוא העובד בבית, הוא בעצם קיבל את התפקיד שם בחול, אנחנו הופכות להיות איזשהו צל שמנהל את כל העסק הזה ומתחזק את זה, ובאיזשהו מקום אחרי שכבר כל אחד נכנס לפינה שלו, יש איזשהו דאון לבנות הזוג או לבני הזוג, זה יכול להיות גם צד השני, של אוקיי, ומה אני, איפה הייתי, מה היה לי שם, מי אני? ומשם, בואי תספרי לי איפה זה פגש אותך, ומה צמח מזה. אז אני חושבת שכמו שהזכרתי, עבודת הכנה היא הייתה פה סופר חשובה. להבין למה לדבר עם בנות שעשו רילוקיישן, להיכנס לקבוצות. לפני בכלל אני תמיד אמרתי פה לבנות בסופיה, אני חייתי איתכם 3 שנים, זאת אומרת הייתי בקבוצה שלכם בפייסבוק כבר, זאת אומרת שבאתי והתאחדתי כאן, זאת אומרת זה לא היה לי זר, אוקיי? זאת אומרת הכרתי את המקום, טיילתי בו, הכרתי את האנשים, קיבלתי את האוכלוסייה, ידעתי למה אני מגיעה, זה היה תיאום ציפיות מאוד מאוד, ואני ידעתי שאני לוקחת לי זמן, רציתי ללמוד את הלימודי אימון שלי, כמו שהזכרת, אני באה מעולם הפרסום הדיגיטלי, עשיתי את הדרך שלי שם במשך 11 שנים, בניתי את עצמי מכלום, באתי בכלל לפני זה מעולם התיירות, ובאמת התקדמתי וקידמתי מותגים ועשיתי אסטרטגיות, ופתאום אני מצאתי את עצמי בניהול של לקוחות וספקים ועובדים, וכאילו הכל כזה, אני חושבת שמה שהלך לי לאיבוד שם זה היה ניצוץ בעיניים, התשוקה, אוקיי? אז פתאום אמרתי, רגע, אולי אני בכלל במקום שאני לא אמורה להיות בו בכלל, זה לא הסיפור שלי, הסיפור שלי יכול להיות אחרת. וכאן אני עדיין לא ידעתי, היום אנחנו תמיד חכמים בדיעבד, אבל אמרתי אוקיי, אני לוקחת לי את הזמן הזה שאני בחול, אלי יעבוד, הילדים במסגרות בינלאומיות, ולי יש זמן עכשיו, יש לי זמן לקרוא ספרים, ויש לי זמן ללמוד, ויש לי זמן ליצור חברויות חדשות, ולהכיר אנשים ולחקור, ואני חושבת שהיום באמת עולם האינטרנט ובכלל ה-AI זה פותח לנו כל כך הרבה אופציות ואפשרויות, אבל עדיין גם עם כל ההכנה הזאת שפתאום את נתקלת בשאלות מהארץ, אני חושבת השאלה שהכי ככה דגדגה לי ועשתה לי חשבון, כאילו להרגיש לא נעים, זה מה את אז מה את עושה עושה כל כל היום? היום? זה משהו שאת יודעת, אני לא רגילה אליו בכלל, מה זה מה אני עושה כל היום? היום שלי היה רף ככה, כאילו מי בכלל, אולי מה אני לא עושה במהלך היום, מה אני לא מספיקה, כאילו זה היה יותר השאלה הנכונה, ופתאום מצאתי נכון. את עצמי שאני לא נעים לי להגיד שאני נפגשת עם חברות לקפה, ולא נעים לי שאני לומדת, ולא נעים לי שאני סתם לפעמים גם לא עושה שום דבר, או נכון. מטיילת וקצת שופינג, זאת אומרת נהנית ומטיילת וכאילו בחובה, אבל אז הגיע 7 באוקטובר, והשביעי באוקטובר בעצם טרף המון קלפים, וזה עשה, אני חושבת שברור למי שחווה את זה בתוך הארץ, אבל מי שהיה בחול, אני חושבת תרגיש שם באמת, וגם את תסכימי איתי רעות, הרגשנו כאילו
האדמה היציבה הזאת, כאילו הוציאו לנו את בדיוק, השטיח הזה, וכאילו מה קורה טוב, לא, זה למדינה רגע, שלנו, שכי אף אחד, גם אני וגם את, לא עזבנו כי רע לנו בארץ, שאנחנו נכון, לא אוהבים את המדינה, או רצינו פשוט הרפתקה, רצינו איזשהו רגע של שקט, איזשהו רגע להתנתק ולמצוא את עצמנו בתוך התהליך הזה, ותמיד אנחנו רוצים לחזור למקור שלנו ולמקום שגדלנו בו. ואז נכון, שמה, אם לפני זה היו לי ספקות, רגע, מה אני הולכת עכשיו לעשות, אימון והתפתחות אישית, וכאילו, את יודעת, הרבה זמן כזה, המון פלירטטי, אפשר להגיד, המון המון תחומים, גם עם נוער, שזה לדעתי עבודה מהממת, וגם עם נשים, זה פתח לי כל כך הרבה אפשרויות ועולמות, אבל בשביעי לאוקטובר זה הזדקק. זאת אומרת, אם הייתי בספק שלפני זה מה אני אעשה, מה אני הולכת לאמן, מה אני הולכת בכלל כאילו בכובע אחר, ולא הרגשתי כל כך נוח עם המקום הזה, לעשות את נכון. הסוויץ', הרי מכירים אותי כמיטל, הנה הצגת אותי וזה מה שאת מכירה, וכאילו פתאום אני עוברת לצד אחר, ושם אני קצת פחות מנוסה, פחות מקצועי, זה פחות האזור הנוחות שלי. אז מעולם המבוגרים לנוער גם בעצם, לנוער, כן, בכלל יצאת, וגם, כן, לשבת, להסיר את כובע היועץ והמומחה, אני קוראת לזה, כי זה אנשים כן. היו באים אליי, כי זו הייתה המומחיות שלי, אלא אז למקום רגע, אז שרגע שנייה, רגע, שותק ומוביל. אנחנו מדברות באיזשהו קודים, כי אנחנו מבינות אחת את השנייה, אבל בואי תסבירי ככה במשפט על הפרויקט, גם מה שעשית בארץ, וגם כדי שיהיה איזשהו רקע והבנה כן, על כן, מה את לגמרי. מדברת. אז מהעולם של הפרסום באמת נחשפתי לפרויקט מהמם של נוער, של העצמה, זה בעצם לתת את תוכניות הכלה של בית הספר, זה לתת לילדים, במיוחד בני נוער שנמצאים באיזשהו כאוס מטורף בחיים שלהם, שהם תחת זכוכית מגדלת של ציונים, ומודדים אותם ומגדירים אותם, זהות מינית אם זה היה, ואם זה היה כאילו כל מיני תגיות ששמים עלינו, אני עצלן, אני לא מוכשר, יש לי פוטנציאל, למקום שרגע אני עוצר ומתבונן ומבין מה היכולות שלי, מה החוזקות שלי, ועם זה אני מתחיל לעבוד. אני זוכרת שישבתי באחת הכיתות, והיה שם ילד שאת יודעת, הוא מגיע כזה מאוד אנטי כזה, כמעט יכולה כבר לחדש לי, כאילו, ובהתחלה הוא היה מאוד סגור ומאוד ביקורתי, אז מה, זה לא חדש, זה כאילו מאוד מאוד שיפוטי. ואז הבנו, הוא הגיע בגלל איזשהו קושי ביסותי של לימודים, והתחלנו להבין, ואז הבנו מה החוזקות שלו, כאילו מתוך התחביב שלו, הוא קפטן בנבחרת של כדורסל, והתחלנו פשוט להוציא ממנו את כל החוזקות, שהוא מוביל, והוא לא עצלן, והוא קם בבוקר, והוא מנהיג חברתי, והוא מוביל את הקבוצה, והוא מתמיד, ויש לו הצלחות, ויש לו גם כישלונות, זאת אומרת, יש לו את כל הכלים שהוא צריך, שהוא יכול להביא את זה לתחום אחר. וכאן הבנתי כמה השפעה יש לנו כמבוגרים, מהניסיון חיים שלנו, הלוואי, אני הייתי ילדת הפוטנציאל דרך אגב, אז כל החיים עסקתי בלהוכיח, כאילו אמרו לי יש לך פוטנציאל, יאללה לכי תחפשי אותו, וכל היום עד גיל 40 זה היה, רגע זה הפוטנציאל שדיברו עליו, רגע עכשיו, אני עכשיו מממשת אותו, רגע הוא נמצא, אני עדיין בחיפוש, זאת אומרת זה תמיד עננה שרחפה עליי, שאני צריכה להוכיח, שאני תמיד טובה, ואני תמיד מוכשרת, ואני יכולה, זה היה גם התמודדות כאישה מנהלת, להוכיח את המעמד הזה, ופתאום רגע אני אומרת, הלוואי, אם לי היה בתור ילדה את הכלים האלה, וזה כלים פרקטיים, הלוואי, ופה החלטנו בעצם, יש לי קולגה מהממת, לבנת, את גם מכירה אותה, וגם בזכותך, דרך אגב, בזכותך קרו הרבה דברים נפלאים, והיא תודה. מאמנת רגשית לילדים, ואנחנו ביחד עכשיו בונות תוכנית מאממת לבתי ספר, לתיכוניים יותר, לחטיבות, שבעצם אנחנו בול המטרה, זה להציב מטרה בחיים, וזה לא משנה, זה עזבי רגע את הלימודים, אותנו זה לא מעניין, אני גם למדתי על הילדים שלי, שהדרך שהם עושים והכלים שהם מקבלים בדרך זה פי 1000 יותר חשוב מכמה מוציא במתמטיקה, או כמה מוציא בחשבון, באנגלית, או בכל מקצוע אז אחר. בעצם בעצם המאמץ. בניתם תוכנית שבצד של מי שרואה ומאמין באותו ילד, אותה ילדה, זה משהו שאת ממשיכה גם לתפקד בארץ, זאת אומרת, את שולחת זרועות, את נמצאת שם, את גם מתפקדת בארץ, לגמרי. וגם מצליחה בעצם לייצר את
איזושהי תוכנית אחרת, מה שאנחנו קוראים לזה, איך קראת לתוכנית שלך? גבול Game המטרה. Change? לא, יש עוד דבר נוסף שאת משנה, לשנות את הסיפור של חייך. זהו, אנחנו פה יש נכנסים, כמה כי... זרועות שאת... נכון. אז עקב השינוי שאני עשיתי בהתפתחות במקום האישית, השווה שם. אני הרי שיניתי לעצמי את הסיפור, ממקום מאוד מאוד לחוץ, באתי למקום מאוד מאוד רגוע. ושם בעצם אמרתי, אוקיי, אפשר אחרת, אפשר לחיות אחרת, ואם אנשים, במיוחד עכשיו שאני נתקלת כאן ברילוקיישן, בדיוק בנושא שפתחנו, שנשים שמרגישות שהן הגיעו בגלל הבעל, והן מרגישות שהן לא ממומשות, או שהן רוצות, יש להן איזה חלום מאוד גדול, אבל בגלל בעל וילדים ועבודה ותתיתי, הן חושבות שזה לא יתקיים לעולם. וכל הרעיון, אם אני הייתי לפני זה, הייתי בסיפור המותגים של סטורי טלינג, שזה היה המומחיות, בעצם לקחת את המותג, את העסק ולהוציא את הסיפור שלו החוצה, אני בעצם באה היום לעולם של אנשים, לשנות להם את הסיפור חיים שלהם, להבין שאם יש לי חלום אני יכולה להשיג אותו. אם היית אומרת לי לפני 5 שנים, את תחיי בבולגריה, הילדים שלך ילמדו בבית ספר את זוכרת את השיחות שלנו, הייתי אומרת אוקיי, מה זה פסיכי, מה קשור לי בבולגריה, מה קשור לי לוקיישן, מהמקום הטבעי והמקום הנוח שלנו לצאת מאזור הנוחות, אבל אני חושבת שתמיד יש לנו איזושהי נקודת, זה יכול להיות ממשבר, וזה בדרך כלל קורה מאיזשהו משבר, לי זה התקף חרדה, אצלך זה כמובן הייתי עדה גם לשקול שלך ולאובדן הענק שממלא, שעושה איזה חור שבאמת זה לא בר השוואה בכלל, אבל תמיד קורה לנו איזשהו אירוע שאנחנו עושים, גורם לנו לאיזה wake up call. לטלטלה, כן. לטלטל לנו את מה שאנחנו רגילים אליו, מה שאנחנו חושבים שאנחנו רוצים, ותקשיבי, היו לי המון הישגים, וגם יש דברים שפחות הצלחתי בהם, אבל תמיד לא הצלחתי לראות את מה שטוב, הצלחתי תמיד להסתכל על המשהו הקטן הזה שלא הצליח. ואני חושבת שהיום, אחת המטרות שלי זה בכלל לא משנה התוצאה, אלא הדרך, מאיזה אדם אתה הופך להיות בדרך. אם תגיע גם התוצאה, וואלה, אז הרווחנו. אבל אם אני לא נהנית מהדרך שאני עושה, ואני לא מצליחה להשפיע, הדברים שאצלי היו מאוד חשובים שאני אשפיע, ושאני יהיה לי משמעות, וכמו שאמרתי, 7 לאוקטובר בא ואמר לי, מיטל, במקום הנכון, אנשים יצטרכו אותך, עכשיו לא מקום שאנשים כל כך פגועים וכל כך מרוסקים בפוסט טראומה, ועדיין אנחנו בתוך האירוע, אף אחד עוד לא מבין את גודל האסון הזה, ואת העם, ואנחנו מרחוק מאוד מאוד כואבים את זה, אז הבנתי שאני במקום הנכון, הבנתי שזה הייעוד שלי, שאני צריכה לעזור לאנשים, שאני יכולה לשנות איתם את הסיפור, שזה אפשרי, גם מתוך מקום של עבודה, וגם ממקום שאני בעצם, רגע, שנייה, איפה אני בתור הסיפור הזה, זה לא אני הרבה שנים הייתי על אוטומט, האוטומט הזה ניהל אותי, וחשבתי שזה המקום הטוב שלי. נכון, את אגב דוגמה נפלאה לאישה מאוד מצליחה, שנמצאת בעמדה מאוד בחירה, שהקימה במו ידיה את העסק שלה מאוד מאוד מצליח, שהרבה אנשים היו מוכנים לשלם הון בשביל הידע שלך והכוח שלך והיכולות שלך ולהניע תהליכים, וגם דוגמה לזה שאתה מסתכל מהצד, אתה אומר, וואו, זה הייתי רוצה, ובעצם בפנים את מרגישה שאת קמלה, ושאת הדבר האחרון בסדר ברשימה שאת רוצה שיהיה הראשון זאת את, אבל את לא. ופה יש איזושהי נקודת מפנה, וזו נקודה שהיא כל כך חשובה לכל כך הרבה אנשים, שלפעמים אתה חושב שזה הכי טוב, ואתה מהצד דברים נראים הכי מושלמים, כן? ובפנים אתה לא יודע אף פעם איך הדברים מרגישים, ולאן הם מובילים. וכמו שאמרת, אני הייתי בנקודה הזאת, אני ראיתי אותך מבועטת מזה ששכחת אותך, ואת היית מאוד מרוכזת עכשיו בדבר הזה. זאת אומרת החלמה, שבחיי קוראים אדם לזה החלמה. רגע, להבין. מביא אותנו ליצירה ועשייה ודיוק, זה להגיע נמוך כדי לקבל תנופה, בעצם לעלות, לטפס יותר גבוה ויותר מדויק למקום שלנו.
וזה מדהים לראות איך את ממקום מושבך שנמצא בכלל לא במדינת ישראל, עוזרת וחושבת על המדינה שלך, על ילדים ונוער, יש איזשהו ספוט כן. שהתמקדת בו, ושאת בונה שם תוכניות, וזה איזושהי נקודה שמהווה השראה עבור נשים, ומהווה איזושהי גם השאלה הזאת שאמרת שמתרגרת אותנו, מה אתה עושה כל מה אתה היום? עושה זה לא את יודעת מה, צריך אפילו להיות, יאלי, אין חזר איזשהו מבית משרד ספר. שאתה בא, כששואלים אותי למשל, אני אומרת, אני 2.5, כמעט 3 עוברת תהליך, זה מה שאני עושה, אם אני מסתכלת אחורה, אני יודעת להגיד מה עשיתי. כל יום מהבוקר עד הערב, אין לי איזשהו לוז הוא קבוע. זה תהליך ותהליכים, ומתהליכים צומחים דברים נפלאים, ואיזה כיף לשמוע, תמשיכי, אני סתם רציתי לעצור רגע קודם כל ולתאר תודה. איך זה נראה. באמת, דברים הם לא תמונה קפואה של הצלחה. לתמונה הזאת יש הרבה מאחורי הקלעים, וכן, וזה נשמע ונראה ככה, וזה מקסים. תמשיכי אבל, ספר לנו אני עליו. חושבת אחד הדברים החשובים, שאני יכולה להגיד את זה גם הלאה, זה למצוא את הנפרדות. רגע, לשים בצד רגע את מיטל האימא, לשים רגע את מיטל הבת זוג, את מיטל האחות, את מיטל הבת וכל הדברים האלה, ורגע להתבונן באמת, כאילו איזה אדם אני רוצה להיות, איך אני רוצה לחיות את החיים שלי. אני חושבת שכאן זה היה נקודת מפנה, ולכן השאלה הזאת של מה את עושה כל היום, היא מאוד מאוד הדהדה לי בהתחלה בצורה מאוד מאוד, לא הייתי כועסת ששואלים אותי את השאלה נכון. הזאת. ואפילו אני זוכרת שיום אחד יאלי חזר מהבית ספר, כי הוא לא רגיל לראות, את יודעת, אנחנו תמיד הייתי באה ממסגרות ומעבודה, ואז אני צריכה להשכיב וכאילו הכל, ואז לחזור לעבודה שלי, כאילו, זה האמא שהוא מכיר אמא שעם הלפטופ הולכת לכל מקום, ושכולם, כל המיועדות שבחר הצהריים בפארק, עסוקות בלפטפט על הספסל, אז אני עסוקה בלעבוד, ולהשלים את הפערים שלי, כי יש לי עובדים ויש לי לקוחות ויש לי את הכל, ופתאום הוא אומר לי, אבל אמא, אז מה, את לא עושה שום דבר כל היום. מה את עושה כאן כאילו וואו. בעצם? זה גם משהו שככה נגע וזה, ואז אמרתי לו, יאללה, גם לקבל אתכם מהבית ספר וגם להיות בשבילכם, כי אני ידעתי שהשנה הראשונה היא שנה קשוחה לילדים, ואמרתי, אני נכון. רגע שמה על הולד, ואני רוצה שהם יקלטו, וגם מבחינה של לימודים בבית ספר, פתאום ליבי לא ידע בכלל מילה אחת באנגלית. הילדה הזאת היום שרה, רוקדת ומדברת, אם היית אומרת לי, תוך 5 חודשים היו אומרים לי, אל תדאגי, היא תלמד. אני נכון. מסתכלת, הייתי אומרת איך זה לא אפשרי בכלל. ויאלי בתיכון לומד באנגלית הכל, יש לו ספיצ'ים ויש לו עבודות, ואני אומרת וואו איזה מתנה ענקית אני נותנת להם, אבל מצד שני, וזה גם את תסכימי איתי פה, יש פה הרבה גם רגשות אשמה. האם אנחנו עושות את נכון. הדבר הנכון לילדים? האם אנחנו לא פוגעות בהם בצד? כי בסופו, יש את הצד החברתי גם, הוא לא כמו בארץ, את יודעת, תמיר נכון. ויאלי גדלו ביחד, אחד בתוך השני, ישנים אחד אצל השני, גם לא היה אופציה לאיזשהו כישורי חיים של חברותיים, כי הם היו למדו ביחד בגן, עברו לבית ספר, לתיכון, חוגים ביחד, זה יישוב קטן שכולם מכירים את כולם, גם אם הוא לא היה איתך בגן, אז הוא איתך בכיתה ואחר כך בתיכון. זאת אומרת, יאלי גם את מכירה אותו, הוא לא ילד שבאים אליו והוא צריך להתאמץ בשביל חברים, כאילו מי נכון. זה החבורה שלי הטבעית, טוב לי איתה ואיתה אני ממשיך. ופה הוא מתמודד עם ילדים שהם לא ישראלים, שזה מנטליות אחרת, זה תרבות אחרת, יש עליות, יש ירידות, ויש עוד נקודה שאנחנו ניגע בה ברילוקיישן, שפתאום אנשים שאתה נקשר אליהם פתאום עוזבים, גם את חווית את זה כרגע עם חברה טובה, משפחה מאוד אהובה עלינו עוזבת, חבר השנה שעברה עזב עד שהוא נקשר, ועכשיו עוד חבר עוזב, זה גם כן, זה התמודדות לחיים קושי. האמיתיים, וזה מאוד חשוב לשים את זה, כי זה לא הכל ורוד, אמנם יש לנו קצת את השקט, ויש לנו, אבל גם הנושא של משפחה רחוקה מאוד מאוד קשה. אני חושבת שהיום גם בגלל המצב הביטחוני, אני חושבת שמה שהרגיע אותי, היה שאני 2 שעות מישראל, ואם אני רוצה, אני מזמינה לי כרטיס טיסה ונוסעת לוויקנד, ופתאום גם את זה לקחו לנו, כי פתאום אין טיסות, ופתאום אם אני רוצה להגיע לישראל, זה כמו שאני אגיע אלייך, רעות, כי את הכרטיס טיסה לתאילנד. זה המחירים, זאת אומרת, הכל קפץ, נכון. וזה טרף לנו את הקלפים, הכל בצורה השתגע. כזאת שעכשיו אני מתגעגעת לאחותי, לאחיות שלי, למשפחה שלי,
ואני לא יכולה רגע לתת גיחה, אני צריכה לתכנן את זה, כי את יודעת, בכל זאת אנחנו מנהלים תקציב משפחתי, ו... וזה קטע קשה, וזה גם חלק מאתגר כאילו בכל הסיפור הזה, ולכן חשוב לשים את היד שנכון, יש הרבה דברים שאני מחליט ברילוקיישן שהם קורצים לי והם נראים חלום, אבל יש גם התמודדות, ואנשים לפעמים לא מבינים את זה, שאנחנו אותם התמודדויות של גיל ההתבגרות, ואותם התמודדויות חברתיות, פשוט לפעמים זה גם התמודדות של עם אנשים ועם שפה. אני חושבת שבהתחלה זה היה לי מאוד קשה, אפילו ללכת לסופר, היה לוקח לי שעות, עד שהייתי מבינה, ומזל שהיו פה חברות בקהילה שהיו צוחקות והיו, עושות מזה איזשהו צחוק, לא, זה ככה, זה, תגשי לזה, והיו קצרות לי את הזמן, עד היום דרך נכון. אגב, ואפילו שנה וחצי אחרי, אבל עד שאתה מוצא את האנשים, ואתה מבין את התרבות, שהיא מאוד שונה מאצלנו דרך אגב, אני באה מעולם שהוא מכירתי, זאת אומרת שיווקי, ופתאום פה הלכתי לחבר טלפון, הוא אומר לי, לא, זה החבילה שלנו לא משתלמת, לכי לחברה המתחרה, שם יותר כדאי לה. ואני מסתכלת עליו, ואני אומרת, אדוני, אין לך עמלות בסוף החודש, מה אתה שולח אותי לקולגה שלך? כאילו כזה, זה הרמה. מאוד לגמרי. תרבות אחרת. את יודעת, אני ניסיון בראש, אני ישר חושבת, רגע, אם אני הייתי לתקן, בוסית שלך, מה, אני הייתי כאילו בדיוק. קומישן, אבל כן, זה ממש ככה. כן. כן, אז את רק מחדדת את התמונה הזו, שזה שהמעבר הוא בחול, המעבר הוא לא חופשה, נכון? יש את הבנפיט של הניחוחות האחרים, והטמפרטורה השונה בכל מקום, וכן, יש את התחושה הזו שאת נמצאת במקום אחר, והריגוש של המשהו החדש והראשוני, אבל הכל בעצם אותו דבר, אתה מנהל חיי משפחה בדיוק עוד יותר קשה ממה שניהלת, כי קודם זה זרם לך. עכשיו אתה מנהל את זה בתפאורה אחרת, ואתה נתקל בתסכולים לא קטנים, כדי לגבש את זה ולייצב את הספינה הזו, זה לוקח זמן, בטח כשיש ילדים. את בטח גם מכירה ועד את זה, את שהזמן ההתחלה של מתפנה, אתה טיפה מתחיל קשה, ליצור. שטיפה כן, קשה, טוב יאללה חוזרים לארץ, מתי חוזרים כן, לארץ? כאילו, די, זה הכי זהו, קל נמאס לשבור את לי. כן, הכלים ולחזור נכון, למקום המוכר והידוע. נכון, נכון. יפה, אבל אני חושבת אז שדווקא ההתמודדות, איך את הולכת, איך זה הולך להיות, ה-changer הזה, אז זהו, לשנות הסטורי צ'יינג'ר, לאחרים את זה, בואי תספרי לנו על זה רגע, זה מעניין אותי. כן, אז הסטורי צ'יינג'ר זה בעצם בא, אני משנה את הסיפור שלי, וזה בא ומיועד לנשים, גם גברים וגם נוער וגם שרוצים בעצם, יש להם משהו שהם רוצים להשיג, אבל תמיד יש את התירוצים, אני לא מספיק טובה, זה לא זמן טוב, אני לא יכולה כרגע, אני לא מוכשרת מספיק, אין לי את הכישורים, והרעיון הוא פה לקחת אותם בתהליך מאוד מובנה, בתהליך סדור, שאני הייתי בהמומה, כי הרבה חושבים שאימון זה משהו שזה רוחני, וזה לא, זה מאוד מאוד תוכנית סדורה, שנותנת כלים פרקטיים לחיים, איך אני בעצם יודע להביא אותי מנקודה לנקודה, יש את הפער הזה שבין מה שאני רוצה, לבין מה שמצוי במציאות שלי, ואם הפער הזה הוא מאוד מאוד גדול, התהליך של שינוי הוא מאוד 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 יכול להיות מפחיד, גדול, אבל אני מאמינה דווקא בשינויים הקטנים, כאילו בנו בתוך עצמנו, רגע להתחבר למקום הזה, להבין בכלל מה אני אוהבת לעשות, ודווקא דרך המקומות שאני אוהבת לעשות, שזה יכול להיות בכלל כאילו לטייל בעולם, או לבשל, אני יכולה להוציא שק ממש כישרונות ומיומנויות שיש לי, שיכולים להשליח גם על תחומים אחרים, וכל הרעיון זה לקחת צעד אחרי צעד, לשבת רגע בכיסא המקשיבה, ולהוביל תהליך מובנה, ויחד להתחיל לקלף, אני חושבת, את כל הרבדים, את כל השכבות האלה שאנשים סוחבים איתם כל השנים, מתור תגיות ששמנו עלינו שהיינו קטנים, ואת עצלנית, פוטנציאל, את לא לגמרי. מוכשרת, לא חכמה, טיפשה, לא חברותית, אז זה המקום שאני מרגישה שאני יכולה לעשות את השינוי, ולשים ככה איזשהו זרקור, איזשהו ספוט, ולהעיר את זה. מיטלי, הנצנץ הזה שיש לך הוא בעיניים, חזר, גם את רואה, הוא מדברת חזר, הוא איתי, לא היה קודם הרבה כל, זמן. כן, אני רואה אותך,
וזה בדיוק הנצנץ שאני אומרת שהוא מאיר את התחושות והאינטואיציות שלך בבטן, ורואים את זה בעיניים שלך. וגם אם היית אומרת לי שאת הולכת למכור, לא יודעת מה, קרח לאסקימוסים, אני כל כך מאמינה לך. חיים. וכן, אני גם מכירה אותך ויודעת, מכירה את היכולות שלך להניע שינויים באופן כללי, וזה לא משנה איזה, אז אני הייתי מפקידה את עצמי בידיים שלך. תודה אהובה, זה כיף אה, היה לי, תודה כן, שהזמנת אותי, והיה לי ממש כיף ממש לי כיף. לדבר איתך, אנחנו אנחנו עוד יכולות נמשיך להמשיך גם עוד אחרי שעות. שהאורות ייקבעו. כן, אני מקווה שהניצוץ הזה יעבור הלאה לכל מי שיקשיב לשיחה הזו. אה, וזהו, אני אוהבת אותך, לא חשוב מה המרחק בינינו, את גם, תמיד אתם בלב וכיף לי, ותמיד כיף במחשבות. לי, כיף לי שבחרתי לך, איתך לשוחח כאן בחצי שעה שלנו. אני שמחה שבחרת אותי והיה לי תענוג וכיף, ואנחנו נמשיך. שיקות. אוהבת אותך.